לא היה שום קשר עם הבית. פעם אחת ראינו את משה זינגר אולי, אחרי שכבר נגמרה המלחמה, והוא מסר דרישת שלום, אבל עם הבית, לא, לא היה שום קשר. היינו אי שם בצפון. לא היה לנו קשר בהתחלה עם אף אחד מהבעלים, זה ארך כמה ימים עד שהגיעו הטלפונים הראשונים. ירדתי למזכירות הטכנית אחר כך, צריך היה להתחיל להפעיל אותה. שם ישבו 24 שעות, כי חיילים צלצלו בכל מיני שעות, וקיבלנו הודעות. היינו כולנו צמודים להודעות האלה. היה איזה מקום הלוח מודעות, שם תלו את כל ההודעות שהגיעו סגורות. אנשים ראו מה כתוב בשם, ולפי זה ידעו מה שלהם. כולם הלכו כל הזמן לראות, והיה כתוב שם יוסי מוסר ככה, אבי מוסר ככה. אז זה גם היה מאוד מאוד מרכזי ומלחיץ ומרגש. המקום הראשון שהיינו מגיעים אליו בסיום העבודה היה כאן למזכירות הטכנית. כל הקיבוץ היה בהפעלה מוחלטת, והמקום היחידי שהיה בו טיפה אור ואנשים שאפשר היה לקבל אינפורמציה, זה היה כאן במזכירות הטכנית. עכשיו אני ראיתי שיש פתק בלוח מודעות שמוסרים לי דש מרובן, ומסר את זה חייל שנפגש איתו. אחד השאלות הראשונות, את מי ראית? האם פגשת עוד מישהו? מאז שגדי נסע, 3 שבועות לא ראינו אותו בכלל. לא היה שום קשר. שום קשר. לא חשבתי על זה שיכול לקרות לו משהו. לא חשבתי. תפקדתי פה כמו אוטומט. די מהר התברר שהפתקים על הלוח מודעות בדחוף מאוד זה לא מספיק, כי אנשים במצוקה. וככל שהימים נקפו אז והנתק התארך, אז כל הודעה כזאת הייתה לה משמעות ממש גדולה. הרבה זמן במלחמה התקשורת היה זה ראה את זה וזה פגש את זה. אלמריה לוקס, מת חייל. מוסר דש מאריאל, הכל בסדר, אין מקום לדאגה. היה צורך בעצם לייצר איזה מין רשת של תקשורת די פרימיטיבית. בתפקיד שלנו היה להעביר את ההודעות האלה במיידי, ללא כל קשר לאיזה שעה זה יתקבל. עם גדעון היה לנו יחסית קשר. אין טלפון, עם כלום, המזכירות הטכנית כל הזמן עם פתקאות, באו והביאו. למי שדאגתי מאוד, זה היה לאח שלי. לא שמענו ממנו כלום. ואחר כך התברר בדיעבד שהוא נפצע שם. והרבה בחורות והרבה משפחות אמרו לי שמצידי בשתיים בלילה תבואי ותביא לי את הפתק. הטלפונים היו מגיעים בשעות לא שגרתיות בדרך כלל. אורי ואריקה בר מבית השיטה, פתק אופייני של מקרים כאלה. דש חמה מאילן מסרו שהוא נמצא בין חבר'ה שלהם, וביום שישי התקשר אחד הביתה ומסר דש ממנו גם. היו איזה שעות כנראה שהיה יותר שקט, ואז לאנשים בחזית היה את הפנאי ואת האפשרות לייצר איזושהי שיחת טלפון מאוד מאוד קצרה וזריזה לקיבוץ ולהגיד שהכל בסדר. בלילות היה לי איזה קאדר קבוע, דני פלג וירון רובני, והם היו ממש צמודים אליי. היו לנו גם מזרונים, כשהיה קצת שקט מטלפונים, אז אנחנו נמנמנו על הרצפה, על המזרון. במצבים האלה כל אחד היה מוכן לרכב באופניים לקצה הקיבוץ, להביא הודעה בשביל לשמח מישהו ולהיות השליח שמביא את הבשורה הטובה שהנה שמענו וכו' וכו'. כל פעם שהייתי עולה על האופניים, אז אני עשיתי את זה כמה שיותר מהר, למרות שלא יקרה עוד אסון אם אני אגיע דקה יותר מאוחר. התחושה הזאת של אני נוסע עכשיו בשורה כל כך טובה וכל כך חמה, שצריך לעשות כמה שיותר מהר מרגע שקיבלתי אותה, להביא אותה. ככה הרגשנו שאנחנו תעלות הקשר של הקיבוץ דרך זה. ניסחתי להם מה הם יגידו כשהם דופקים בדלת. הסיטואציה הזאת של לקחת, לקבל פתק, שאתה יודע שהתוכן שלו הוא תוכן חיובי, ולדפוק על הדלת של משפחה, כשאתה יודע שהיא שומעת את דפיקות הדלת והיא עדיין לא יודעת מה המשמעות של זה. וברגע שהדלת נפתחה, ואותה חברה ראתה שבעצם מדובר בי ולא באיזה פמליה אחרת, אז הייתה איזה מין אנחת רווחה, לפעמים אפילו עד כדי חיבוק. חנה אופנהיימר, בחור שנמצא עם מאיר בסיני, טלפן ומסר דש ממנו בשבת ב-12:30 בצהריים, ואור הזמר קיבלה. זה הרבה פעמים אמר שאנחנו לומדים שהבן אדם חי. כי היו הרבה מצבים של חוסר ודאות ואי ידיעה. אני בכלל לא דאגתי לאריאל עד שהגיע אליי מישהו, לא זוכר מי החמל, ושאל אותי אם אני שמעתי ממנו. ואז אמרו לי שהוא היה כמעט האחרון שעוד לא השמיע עוד חיים. ואז זה עשה לי, אני נכנסתי ללחץ.
כשהייתה הזדמנות, מסרנו דרישת שלום. שלחנו גלויות, קיבלנו גלויות. אמנון כתב גלויות. הוא שלח לי את המילים של השיר של יורם גאון. אני נסעתי וזהבה נסעה ללדת. אני הצלחתי איפשהו למצוא טלפון. ניסיתי לצלצל לבית החולים באפולה. יומיים הטלפון היה תפוס. מספר בחורות בשלבים שונים של הריון. נסענו לבית חולים אפולה וחיכינו וחיכינו. עד שיצא אלינו רופא ואמר לנו, אין שום סיכוי שאף רופא ואף אחות יתייחסו אליכם. אני מציע לכם, תחזרו הביתה ונקווה לטוב. לאחר יומיים, סוף כל סוף, מישהו הרים את הטלפון וענה לי, ואני שואל, אני יכול לדבר עם בית היולדות? אשתי נסעה ללדת. שמעתי איזה מין צחוק ארסי, אדוני, בבית חולים הזה יש רק הרוגים ופצועים. הסתבר שכל המיטות בבית חולים אפולה היו מלאות פצועים, ומאחר שלא היה להם מקום, הם השכיבו גם חיילים פצועים במחלקת נשים. ואני לא יודע אם זהבה ילדה, זהבה לא ילדה, איפה היא, מה המצב. אחרי יומיים צפתו אותי לגדוד טנקים סדיר. המגד של גדוד הטנקים מביא אותי למ"פ, תיקח את הבחור הזה, מילואימניק, הוא יהיה אצלך בצריח, הוא יהיה קצין תצפית קדמי. המ"פ אומר לו, סליחה, המגד, אבל אני לא לוקח אותו. המגד פתח עיניים, מה הסיפור שלך? וזה הכל מתנהל על ידי. המ"פ אומר, תשמע, המגד, כבר שני קטקים נהרגו כאן על ידי. בצריח. אתה רוצה שאני אקח מילואימניק? בן אדם עם ילדים? לא חבל עליו? היה צריך מהר מאוד להתארגן, לא היה זמן לרגשות, אבל זה, איך להגיד, נצרב לי איפשהו. לזהבה ממשה כהן, חייל מוסר, דש חמה, נפגש איתו אתמול בלילה, שאל כאן מובן, האם ילדת כבר, ומסרתי שתלדי בחיפה. הנהג של המגד הגיע מכפר גלעדי, תפס את המיקרופון של הרכב הראשון, חרוץ פתוח לכולם, ג'5 נולד לך בן. כל הגדוד, וואו, צעקות. כעבור כמה ימים הייתה קצת הפסקה בקרבות, אומר לי המ"פ, תרד אחרי הצהריים הביתה, תראה את הילד ותחזור למחרת. הגעתי הערב להזורע, עלתה מוחלטת. זהבה הייתה עם ניצן במקלט של בית התינוקות. הלכתי לראות את ינאי, הוא ישן במקלט של בית וילפריד. זהבה מספרת שאני הייתי צבעים לבן ירוק, כל הצבעים שרק אפשר, כמובן למעלה משבועיים בלי מקלחת. אתה זוכר את הפעם הראשונה שחזרת אחרי מלחמה לקיבוץ, איך היה? תפסתי טראמפ. עצרו בלי בעיות אז. והיה לי תיק על הברכיים וחשבתי לעצמי, האוטו הזה מסריח. ומתברר, זה היה הגרביים שלי שזרמתי בתוך התיק. כי כשפתחתי אותו פה בבית, כמעט התעלפתי. המחסן מודיע. אפשר לקבל צמר לסריגת כובעים לחיילים, להלן הוראות סריגה. אחד החורפים הקשים ברמה, מישהו בא אליי יום אחד ואומר, את לא תאמיני, פתאום ראינו איש שלג בתוך ג'יפ שלג, וזה היה אריאל, שהם היו עם ג'יפים פתוחים, מכוסים כולם בשלג, וככה הם נסעו שם. בהתחלה הכל היה ברדק הגדול, לא היה כלום, לא היה שום דבר, ממש כלום. כל המלחמה עשינו עם לא היה נעליים, אז עשינו עם סנדלים, הכל, לא היה נעליים. חודש ראשון גם לא היה אוכל, כלום, לא היה כלום. במלחמה וכל לא היה כלום. אברהם לקח כמה חיילים ועשה סיור בכפר. הם חזרו עם סגרים במזוודות, עמוסים בקלצ'ניקובים, כידונים של קלצ'ניקובים, וקרטונים של חלב נסלי, פחיות. כולם התנפלו על הקלצ'ניקובים, אני התנפלתי על החלב.
בשביל התה. כשמלחמה נגמרה, לאט לאט, תוך חצי שנה כבר היינו מלובשים ומצוידים בכל מה שלא רוצה. מדובונים ומשקי שינה והכל והכל. לא הפסיקו להביא עוד ועוד ועוד ועוד. צמצומים במטבח. לחברים תוגש מנת בשר אחת בלבד, ואנו פונים אל החברים להסתפק בה, כי היא עולה שתי לירות. בעורף לא היו כל מיני מצרכים. ביצים למשל, הרבה חיילים, אני יודעת, היו מביאים לנשים הביתה קצת ביצים, קצת ככה מה... היה לנו מלא מלא ארגזים של ביצים והכל, ופה באזור היה לא היה לא ביצים ולא שום דבר, לא היה אוכל, לא היה כלום. שם היה אוכל בצבא חופשי, הבאתי חתיכת גבינה הביתה. שמיני במרס 1974. שלום לך אפריקה. ברכותינו לכל המשתחררים של השבוע. חצי שנה היינו מגויסים, גם אני וגם חבריי ליחידה. אבא חזר המון זמן אחרי שהמלחמה כבר נגמרה ו... 150 יום הייתי במילואים. טוב, בזמן זה כבר ירדנו גם לסיני וחזרנו מסיני, אבל לא משנה, לא שחררו אותנו. הגדוד הזה היה באמת אחד הגדודים ששירת הכי הרבה זמן, הכי הרבה זמן. נועם היה 200 יום במילואים, הוא במשך הזמן הזה בא מעט מאוד לבקר. הבעלים שלנו תמיד יודעת איפה כן. רפי, מסר כן. דש, הם פה, הם שם. כן, זה כן. זה היה הדבר שהכי הרגיע אותי, שאירי תמיד ידע איפה הבחורים. בסוף פברואר הם היו אמורים להשתחרר. אז יחידה שלו עשתה מסיבה במועדון ברמת השופט. כל הבחורים קיבלו צו 8 בערב של המסיבה, שהם ממשיכים להיות מגויסים. אני הייתי אז בחודש 9 להיריון. רפי היה באותה תקופה בתוך השטח הסורי, הם היו באיזו התקפה. תוך כדי פתאום מישהו מהחבר'ה בא אליו ואומר לו, תקשיב, שמעתי בגלי צהל, מוסרים, סיפרו שנולד לך בן. ברגע שהם יצאו, שלחו אותו הביתה, ואני זוכרת את זה איך שהוא הגיע. מלוכלך, מזוהם, מסריח. אף אחד לא היה נותן לו היום להיכנס ככה לבית יודות. אריאל כמובן לא ידע שום דבר. למרוחת בבוקר הוא קיבל 24 שעות, והוא קפץ לבית חולים להגיד לי שלום, וכשנפתחו הדלתות של המעלי, בילה זמיר עמדה שם. אז הוא אמר לה, בילה, מזל טוב, שמעתי שילדת. אז בילה אומרת לו, גם לך מגיע מזל טוב. מברק מעט קצין עיר אפולה אל גדוד 55 לשליש שדמון רפאל נקודה אשתו ילדה בן נקודה בתאריך 11/2/74 בבית החולים אפולה לאם ולבן שלום דחוף שמונה. דחוף כתוב לא סתם זה באמת דחוף מה הגיע מה שהוא ידע אחרי שבועיים שנולד לו בן אין לו חלום Ah!